אני נבחרתי לראשונה בינואר 2004. ולפניי הבחירות לרשויות היו בתאריכים שונים. בנובמבר נבחרו לערים. אז בנובמבר 2003 נבחרו לעיריית ערד דוקטור מוטי בריל, יוצא הקמג, וישר התחיל בפיצוצים, ומאיר כהן, שהוא היום חבר כנסת מטעם כחול לבן. במרץ, אני נבחרתי, כפי שאמרתי, בינואר, במרץ 2000 או באפריל 2004, שניהם התבצרו על הר מצדה, כאן, למעלה, ואמרו, אנחנו לא יורדים מההר עד שלא מקבלים כסף מתמר. אז הם היו שם כמה ימים, באו לראיין אותי וכן הלאה וכן הלאה, ואז היה שר הפנים פורז, אתם זוכרים? משינוי. אז פורז קרא לי למשרד, לפגישה, אני, איך אומרים, בחור צעיר, נבחרתי רק לפני יומיים, לא יודע לא מימיני ולא משמאלי, ואמרתי, אוקיי, אחרי הרבה מאוד שנים של ועדות שונות וכן הלאה וכן הלאה, צריך להגיע, בכל זאת צריך לעשות איזשהו משהו. בניגוד לכל היועצים שלי השונים, כולל השופט חנן מלצר, שהוא היום שופט בית משפט עליון, שהיה היועץ המשפטי שלנו 15 שנה, בניגוד לכולם, אמרתי, אוקיי, בואו אנחנו נגיע לפשרה. והסכמתי על הפשרה שפורז בזמנו הציע, לתת 3 מיליון ש"ח לערד, 3 מיליון ש"ח לדימונה, ואת קמג להעביר לדימונה. טוב, מאיר כהן הסכים לפשרה, ודוקטור מוטי בריל, איך אומרים, גלגל את הכל, איך אומרים, מהמדרגות, ובעצם פוצץ את הסיפור. מה שנשאר מכל הסיפור, מכל ההסכם הזה, זה שאנחנו העברנו בהסכמה ב-2005, העברנו את קמג לדימונה, ובעצם חלוקת הכספים לא התקיימה. וזה עד 2014. תבינו כמה כסף ערד הפסידה על זה שהיא לא הסכימה לעשות את הפשרה. ומוטי בריל עזב את התפקיד אחרי שנתיים. ואז באה טלי פלוסקוב, נדמה לי, כן? לא, היה, סליחה, היה אבי אלר וגדעון, נכון, שהיה מנכ"ל משרד הפנים, התמנה לראש העיר ממונה, ואחרי זה טלי, נכון. תודה אבי על הזיכרון. זהו, 2014, חתמנו על הסכם שאנחנו, בעצם, תבינו, חתמנו על הסכם עם דימונה, ערד וערבה תיכונה, הסכם שנחתם על ידי שר הפנים גדעון סער, קיבל גושפנקה, בו אנחנו מעבירים ממישור רותם כספים לערד ולדימונה וערבה תיכונה, ערבה תיכונה בהסדר שונה, שאנחנו כמובן מקיימים אותו עד היום, אנחנו מפנים להם את כל הפסולת הביתית. וההסכם הזה נחתם עד 2024. למה עד 2024? אולי ב-2024 השתנו דברים. אז יש מין מה שנקרא תחנה שבו אפשר לבחון את הדברים. וזה הסכמים שאנחנו חותמים עם מדינה, אנחנו מאמינים ש... הסכמים צריך לכבד, ואנחנו גם עומדים בהם בצורה הכי טובה שיכולה להיות. גם עם הרשויות וגם עם המדינה. כן? ודאי. ודאי גיאוגרפית שממליצה, זה לא נקרא ודאי גיאוגרפית, זה ודאי גבולות. כשוועדה שהיושב ראש שלה הוא פנחס ולרשטיין היה, העביר את ההמלצות למשרד הפנים ולשר, והשר חתם על ההסכם, זה הסכם שהמדינה חתמה עליו.
סליחה? ברור, הפך להיות צו. אני אומר לך בוודאות, אוקיי? אם זה לא הסכם הסבב, אז תגיד לנו, אז אנחנו בינתיים לא נשלם. צו הולך ליד. לא, על בסיס ההסכמות שירבו שופט חב ובין כל מי שהיה באותו סוגיה, על בסיס ההמלצה של פנחס בזמנו, יצא צו, סבא פנחס. נכון, אבל ההסכם הוא, כפי שתראו, כתוב שם עד 2024. אז זה המלצת על ההסכמות האלו, ואנחנו במסגרת הוועדה, הם באו לנו שהם שמחים שהצדדים הצליחו להגיע להסכמות, הם הצליחו להביא לדעת ולהביא למסכם. כן, אולם. בכל אופן, ואז אני פשוט נותן לכם את ההיסטוריה ככה בקצרה, ואז קמה ועדה גיאוגרפית, ועדה קבועה, משרד הפנים החליט שהוא מקים ועדות קבועות, והקימו גם אצלנו ועדה קבועה, הוועדה המכובדת שנמצאת אצלנו פה, והוועדה הזאת דנה בשנה שעברה, נדמה לי, נכון? זה שנה שעברה או לפני, או עוד כבר לפני, נכון? שנתיים כבר. שנה וחצי, דנה במספר סוגיות. אחת מהם זה מבואות ערד והיישובים החדשים, והשנייה, האם להפוך את מישור רותם למועצה תעשייתית, והשלישית, הבקשה של ערד כתוצאה מהסיפור של עיר עולים, הבקשה של ערד לשנות את ההרכב של החלוקה של הכסף עד 2025. הוועדה המכובדת החליטה שמישור רותם יישאר במועצה אזורית תמר, אחרי באמת עבודה ארוכה שהיא קיימה וסיורים, העבירה את ההמלצות למשרד הפנים, קיבלה החלטה גם על הנושא של היישובים, של היישובים במבואות ערד, ארבעת היישובים שאמורים לקום שם, יתיר, שני לבנה וחירן, וגם העבירה את ההמלצה, ולגבי הנושא של החלוקה הפנימית, גם כן העבירה החלטה, כאשר היא תומכת בזה ש מועצה אזורית תמר תעביר סכום יותר גדול, תפחית את הסכום לדימונה ותעביר את הסכום עד 2025, את הסכום הזה לערד. מבחינת ההסכם הכללי הדברים לא משתנים, הסכום לא משתנה, אבל החלוקה הפנימית משתנה. מנכ"ל משרד הפנים החליט לא לקבל את ההחלטה הזאת. שאלה שנשאלת זה בשביל מה צריך ועדה כל כך מכובדת ושעובדת כל כך הרבה זמן, אם אדם אחד פשוט משנה את ההחלטה והופך אותה. אז למה צריך ועדה? אולי כדאי לתת לו מההתחלה להחליט ולחסוך את כל הכסף הזאת, הכסף הזה של הוועדה. זו שאלה אחת. ההחלטה השנייה, גם היא בעצם נחתכה. זאת אומרת, אם אנחנו נגיד רצינו לקנות קומקום, אז קיבלנו את הצ'ופצ'יק של הקומקום. דקה, איך אומרים, אחרי שהחליטו שמפזרים את הממשלה, שר הפנים קיבל החלטה שהוא מעביר למועצה אזורית תמר את חירן, ובעצם ההחלטה של הוועדה, ההמלצה של הוועדה, על כל שאר היישובים, היא בעצם לא קיבלה ביטוי בהחלטת השר, ואנחנו קיבלנו רק את הצ'ופצ'יק של הקומקום, אותו צ'ופצ'יק שאנחנו אמרנו, אנחנו ניקח, נעזור, איך אומרים, את 400 יחידות דיור הראשונות, אנחנו נעשה, נאמץ אותם, זה הכי רחוק, זה הכי לא מתאים, אבל אנחנו במאמץ, איך אומרים, כחלק מהמאמץ הלאומי, נעשה את זה. בד בבד, כשהיינו בוועדה, אמרנו שבשביל לקיים את כל הדברים האלה, אנחנו צריכים משאבים נוספים. מהמדינה, כמובן, להקמה של כל התשתיות של היישובים. אנחנו כמובן נמצאים בים המלח, אז לוגיסטיקה אנחנו צריכים לעלות למעלה, נצטרך להקים בתי ספר חדשים, נצטרך להקים מרכז לוגיסטי חדש שייתן שירותים לסביבה, נצטרך לשתף פעולה עם ערד כמובן, וכן הלאה וכן הלאה. ולצורך העניין הזה אנחנו צריכים כמובן משאבים נוספים. וראה פלא,
המדינה לא רק שהיא לא נותנת משאבים נוספים, היא ממליצה או מרחיבה את המנדט של הוועדה ואומרת בואו תכניסו את ידה של הארוכה של המדינה לכיסה של המועצה, לתקציב המועצה, ועכשיו בואו נצייר קו סביב מפעלי ים המלח ונעשה חלוקת הכנסות לתשע רשויות. תראו, אני פעם, כך אומרים, סיפרתי לכם שנבחרתי ב-2004, אז הייתי הרבה יותר מיליטנטי ויותר ככה, אתה יודע, כשפחות ביטחון צועקים יותר. אני עם ביטחון מאוד גדול היום. אני אומר לכם, עברתי הרבה בשנים האלה. ואני אומר לכם, זה פשוט דמיוני בעיניי. אני לא מצליח להבין בכלל את זה שהוועדה, איך אומרים, קיבלה את המנדט הזה ומשקיעה זמן בדבר הזה. אני פשוט לא מצליח להבין את זה. אמרתי לכם, כשהיינו באזור הבולענים, שמצד אחד אנחנו באים ומבקשים מהמדינה סעד, מבקשים עזרה, לנושא הזה, לאסון הזה שראיתם, שראיתם רק חלקו, כי לא הראיתי לכם את כל ה-6,000 בולענים, איפה נמצאים. אבל אנחנו באים ומבקשים סעד כדי להמשיך להתקיים, כדי להמשיך לקיים כאן חיים, כדי להמשיך לקיים כאן ציונות מודרנית, כדי להמשיך להתפתח דמוגרפית, וזה קשה מאוד, תאמינו לי. אתם תראו שאנחנו נסייר בדרום, מה אנחנו נדרשים לעשות ומה אנחנו עושים. נמצאים פה חברות מועצה מהדרום. מה אנחנו נדרשים לעשות כדי שיהיו שם חיים רגילים בחום הזה? אנחנו רק התחלנו את הקיץ. כמה עולה להחזיק כאן משפחה? זה נראה כאילו, אני לא יודע, אבל כמה עולה באמת לקיים כאן התיישבות? משפחה פותחת כשהיא יוצאת מהבית, היא שמה את המזגן לא בגלל שהיא מתפנקת, כי כשהיא מגיעה מהעבודה, היא לא יכולה להיכנס הביתה אם הוא לא פעל כמה שעות קודם. ועוד ועוד ועוד. והיא צריכה להחזיק שני רכבים, כי צריך לקפוץ, איך אומרים, לסופר בדימונה. אז הסופר בדימונה אולי הוא זול, אבל הנסיעה לשם עולה הרבה מאוד כסף. אז אנחנו באים ומבקשים מהמדינה סעד, ומצד שני המדינה באה, איך אומרים, ביד השנייה היא מקימה ועדה לראות איך אפשר לקחת מהמועצה כסף. ועכשיו אני אראה לכם בעצם, אחרי הפתיח הזה, אני אראה לכם במצגת שאנחנו הכנו, עם מה אנחנו מתמודדים, אוקיי? אנחנו לא בוכים, אנחנו לא באנו לפקוט לכם, אנחנו לא באנו להציג איזה מסכנים אנחנו. נהפוך הוא, ממש נהפוך הוא. כל הזמן מדברים, אני נמצא בכנסים חדשים בנגב, והנגב החדש, ועכשיו הייתי בכנס בירושלים של, שדיברתי איתך בטלפון, של ניר ברקת על, 2040, הפיתוח וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, ואיך יוצרים קטרים וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו קטר. אנחנו קטר שמוביל קרונות, אנחנו מנוע צמיחה לנגב, המועצה הזאת. אוקיי? ובמקום לקחת מאיתנו משאבים ולהפוך אותנו לקרון, אתם צריכים לדאוג שהקטר הזה ימשיך להיות קטר רציני, ושיהיה מנוע צמיחה לנגב. כי אנחנו עומדים לספק עוד 20,000 מקומות עבודה לנגב, בפיתוח שאנחנו מתכננים ובדברים שאנחנו עושים, ואנחנו מתכננים להרחיב את ההתיישבות ומתכננים לקחת חלק מאוד משמעותי ביישוב הנגב המזרחי עם הקמת היישובים. אז במקום לבוא ולקחת מאיתנו משאבים, תעמיסו עלינו דברים נוספים. אנחנו פה, אנחנו נמצאים בשביל לעשות את הפעילות הזאת. אז כפי שאתם רואים, אני אציג כרגע, מכיוון שאנחנו מצטמצמים כרגע, אנחנו הולכים ומצטמצמים מהדברים הגדולים שאני דיברתי איתכם, אנחנו מצטמצמים למה בעצם אתם באים ואומרים, או למה המדינה בעצם באה ואומרת, בוא נחלק הכנסות ממפעלי ים המלח. למה לא מהמלונות? למה לא סתם להגיד בוא ניקח כסף מהמועצה? כאילו, מה ים המלח קשור לעניין הזה, בעצם? זה לא אזור תעשייה כמו מישור רותם שמורכב ממספר חברות ומאזור תעשייה קלאסי. זה מפעל
שנמצא בלב ליבה של המועצה, ואתם תראו שאת כל הנזקים, את כל הפעילות התעשייתית, וכל הנזקים נגרמים בשטחה של מועצה אזורית תמר. אין שום השפעה על עררה, אין שום השפעה על כסייפה, אין שום השפעה על נווה מדבר, אין שום השפעה על ירוחם. לפעילות התעשייתית של מפעלי ים המלח יש השפעה אך ורק על מועצה אזורית תמר. על כל הקשת. ואנחנו נראה את זה עכשיו. שאיבה מוגברת על ידי המפעלים, לא יודע אם אתם יודעים, אבל נחל צין, הוא לא בתוואי הרגיל שלו. הוא הוסט. באיזה שנה? לפני הרבה שנים. הוא הוסט מהתוואי הרגיל שלו, כתוצאה מפעילות תעשייתית, כתוצאה מבריכה 8, הבריכה האחרונה של מפעלי המלח. והמים זורמים לאזור החקלאי של נאות הכיכר בעין תמר. ברור שעשו סחרים ועשו זה, והטיה של הנחל, ובסוף הוא מתחבר לנחל ערבה. עליית המפלס בדרום גורמת להמלחה של השטחים החקלאיים, ואנחנו צריכים לבצע שם ניקוז הרבה יותר משמעותי, ניקוז שלא קיים באף שטח חקלאי אחר, אנחנו נראה את זה כשאנחנו נהיה בדרום, תעלות שאנחנו חופרים, וניקוז שיש בכל חלקה חקלאית, יש ניקוז שמנקז את המים ומשפיל את מי התהום, המים מליחים כדי שנוכל לקיים שם חקלאות, כי אין לנו מקום אחר. ומאזן שלילי של מים בצפון. הלאה. פה אנחנו רואים את המעגל, את הקשת של הפגיעה הישירה במועצה ובהתיישבות. פגיעה בתשתיות תעסוקה, ראינו למה זה גורם לזה, חוסר יכולת תכנון, אנחנו מתכננים, ואחרי שאנחנו מתכננים אנחנו צריכים לגנוז תוכניות, יש לנו תוכניות לחלק של אזור עין גדי שהיינו צריכים לגנוז אותם בגלל הבולענים, דיברנו על, בדרך על עיר חבר, אותו דבר של תוכניות בדרום, אנחנו כל הזמן נמצאים באי ודאות, אנחנו בעצם פועלים בסוג של אי ודאות. פגיעה בתשתיות פיזיות, ראינו הנושא של המט"ש, הנושא של תחנות השאיבה ותשתיות פיזיות נוספות שאנחנו כל הזמן צריכים להעתיק אותן, אם זה סוכת מציל שאנחנו צריכים להעתיק אותן, היה מתרחק, אנחנו צריכים להעביר מים, שירותים וכן הלאה וכן הלאה. אירועים של חומרים מסוכנים, אנחנו יודעים על אירועים שונים שהיו באזור מפעלי ים המלח של חומרים מסוכנים, על מי הם משפיעים? על נאות הכיכר ועל עין תמר. הם לא משפיעים על מקומות אחרים. האירועים המסוכנים האלה משפיעים על היישובים האלה. ואנחנו נדרשים היום להקים בסדר גודל של, או לסלול בסדר גודל של כ-10, 12 מיליון שקל, דרך מילות בנחל ערבה. זה השקעה שאנחנו משקיעים אותם. דרך מילות למה? כי אם אנחנו צריכים למלט את היישובים האלה שהם כלואים, דרך אגב, ואין דרך אחרת חוץ מלצאת בכביש 2449, לצומת, לכביש 90, לאזור המפעלים, אבל אנחנו צריכים למלט אותם, אז אנחנו צריכים דרך למלט אותם, לכיוון עידן. אז זה הדרך היחידה שאפשר למלט את היישובים האלה. זה 140 יחידות דיור, 140 בתי אב, וסדר גודל של כמה? 500 תאילנדים, משהו כזה, עובדים זרים שצריך פשוט להוציא אותם. פגיעה במרקם החיים או ביכולת הפיתוח, זה כבר דיברנו, ופגיעה דמוגרפית. פגיעה דמוגרפית, היעדר שטחים חקלאיים מבחינתנו בדרום, פוגע ביכולת שלנו לקלוט. רוב הקליטה שלנו היא קליטה חקלאית. קשה מאוד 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 לקלוט פה קליטה שהיא קליטה מוניציפלית. זה מרחקים גדולים מאוד, אנשים, איך אומרים, צריכים תעסוקה, קשה מאוד להתפרנס כשאתה לא בא ועצמאי ומתפרנס מדברים שאתה מקיים אותם כאן, אוקיי? אז זה קשה מאוד גם כן בהיבט הזה. פה אנחנו רואים כמה תמונות של, תחזיר חזר רגע אחורה. זה גשר נחל ערוגות הישן, לא הנוכחי. הוא קרס במאי, בשיטפון שהיה במאי 2001, והגשר החדש, דרך אגב, היה פה גשר אירי לכמה שנים טובות. ב-2009 קם הגשר החדש. חנכנו את הגשר החדש, והוא החזיק מעמד עד ינואר 2015. לא שהוא קרס, אבל זה מה שקרה. זה השטח של המועצה, ואנחנו רואים את
את הנקודות השונות, אנחנו רואים את הר המסע, דרך אגב כאן זה השטח החדש היה אמור להיות, אנחנו אמורים כאילו לעטוף את עיריית ערד מסביב ולייצר רצף טריטוריאלי לכיוון הזה של הר המסע ויער יתיר. אנחנו רואים את נגב מינרלים, מישורות מפה, מיה, עין חצבה, נמצאת פה רותי, חברת מועצה מעין חצבה, נאות הכיכר, עין תמר, ולב ליבה, מה שנקרא, מפעלי ים המלח, נווה זוהר, חמי זוהר, עין בוקק, מצדה ועין גדי. אז זה השטח הרחב הגדול של מועצה אזורית תמר. התחתרות הנחלים, אנחנו רואים פה כמה תמונות מעניינות, כמו שאמרנו, קריסת נחל, גשר נחל ארוגות, אנחנו רואים, זה נחל דוד, דרך אגב, אתם רואים איפה הוא מגיע כבר, זה, מי שבא מצפון, בא מפה, כן? הכיכר הצפונית הראשונה, אתם רואים איפה זה נמצא כבר? תראו פה, זה ממש על הכביש. הגובה פה הוא בערך 5-6 מטר. זאת אומרת, כאן נדרש כבר עכשיו, ממש עכשיו, לבצע תשתיות, אחרת אי אפשר יהיה. אנחנו נהיה מנותקים גם בשטח הזה, והנחל הזה זורם הרבה. נחל דוד זורם הרבה מאוד. הלאה. פה נחל צאלים, אנחנו רואים תשתיות שעוברות, זה נחל רחף. עכשיו מתבצעת כאן עבודה בכמה מיליונים טובים של התמנה של הקו הזה. דרך אגב, התמנה של הקו נופל על הקיבוץ, הוא צריך להטמין אותו, זה קו מים שהולך לתמרים מהמטש, ועבודות התשתית יבצעו רשות ניקוז. אנחנו רואים פה תופעה גם של קריסה, זה קורה כל חורף כמה פעמים בשנה, אז אין לימודים ואנחנו מחכים. דרך אגב, החיים, מרקם החיים, כל שנה נפגע הרבה יותר. המשטרה, בעקבות האסונות האחרונים שהיו, היא מחמירה פי כמה וכמה. היא פשוט סוגרת את הכביש. אם פעם היינו חיים פה, אתם יודעים, וואלה, יש יתרון וחסרון להיות החצר האחורי. אז היתרון היה שאף אחד לא שם לב אלינו, אז אנחנו גם מתנהלים, אתה יודע, עוברים וזה, נוסעים, כיף, וכן הלאה וכן הלאה. היום המשטרה חוסמת את התנועה ולא נותנת לעבור עד שאין זרימה על הכביש, ועד שנתיבי ישראל לא סיימו את העבודה, חס וחלילה, שטרקטור לא יפגע בזה. אז הזמן שצריך לחכות עד שזה מתפנה, ועד שהחיים חוזרים לסדרם, הוא הרבה יותר ארוך. טוב, פה, דרך אגב, אנחנו רואים מקרה שקרה ב-2004, זה מול אשת לוט. הכביש הזה, אתם רואים, היה שיטפון מאוד גדול, ובריכות העידוי של מפעלי ים המלח נפרצו גם, והכביש נחסם במשך שבועיים, לא היו לימודים. אז אמרו, לא נורא, שנאות הכיכר ועין תמר ייסעו לעין גדי לתיכון, דרך התרורים, אתם יודעים, אתם מכירים, נכון? עולים דרך צומת הערבה לצומת חתרורים, למעלה לצפית, מצפית לצומת חתרורים, מחתרורים למטה לנווה זוהר ומנווה זוהר לעין גדי. תוספת של עוד שעה על השעה שהם נוסעים. אז שבועיים ככה הם רצו שאנחנו ניסע. אז הלאה. טוב, פה עוד קצת תשתיות. עוד קצת דוגמאות, אוקיי, הבינו את המסר. כביש 31, מה זה? למה עברת? העומס שנוצר כתוצאה מפעילות תעשייתית, גם הוא משמעותי. העומס על כביש 25 והעומס על כביש 31, שהוא ציר התנועה המרכזי לים המלח, של עובדים, של העובדים שלנו. הרבה פעמים העובדים שלנו לא יכולים להגיע לעבודה, כי התהפכה משאית, ואי אפשר לרדת למועצה אזורית תמר, כי כביש 31 נסגר. או לחילופין, הם סיימו יום עבודה והמשאית התהפכה, אז הם לא יכולים לעלות. או שמתעכבים מאחורי משאית. והתאונות הרבות שקורות על כביש 31. זה לא מופיע בכלל בתוכנית החומש של מדינת ישראל. בתוכנית העשור. עכשיו, אנחנו לא מדברים להפוך את כביש 31 לארבע מסלולים.
אבל כמו בכל מדינה מתוקנת, עושים נתיב עקיפה. אתם יודעים, את הנתיב, את הנתיב השלישי. כמה הסיפור הזה עולה? יש מספר כבישים בארץ שיש את הדבר הזה. בחול אני רואה את זה המון. עושים נתיב, אם לא רוצים לעשות ארבעה נתיבים, עושים נתיב עקיפה. פה עשו הפוך, צבעו את כל הדרך מנווה זוהר ועד הכיכר בכניסה לערד בקו לבן. איפה הקווים המקווקווים? כשיש כניסות לנחלים. אין כמעט מקום שאפשר לעקוף. אותו דבר כביש 25. בכביש 25 יש שני קטעים של שלושה נתיבים שאפשר, של נתיב עקיפה. אז גם כאן מרקם החיים נפגע באופן משמעותי. תאונות דרכים, כן, זה כבר נחשפנו לזה בזה, ראינו אתמול את הבחור ש... זה לא בגלל מצב הכביש, אלא זה בגלל אופן הנהיגה, דרך אגב. בגלל מצב הבחור, אז אני אומר, דרך אגב, אני רואה את זה הרבה. היה עכשיו החג של עידל פיטר, נכון? אז ירדו אלפי רכבים ממזרח ירושלים לים המלח, ואין משטרה. הם בכלל לא נמצאים. בימים רגילים הם עושים עקיפה. אבל ככה לא. הלאה. טוב, דיברנו על פגיעה לתכנון לטווח ארוך, סיכון מבנים ושטחים חקלאיים, גם על זה דיברנו. דרך אגב, מבנים שאנחנו צריכים לתכנן כאן, אנחנו צריכים לתכנן אותם בעלויות הרבה יותר גדולות. אני אתן לכם דוגמה, יש מבנה של תחנת סניקה, תחנת ביוב בעין בוקק, שהיינו צריכים לעשות תכנון מיוחד כי הוא נמצא על אזור בולענים. אז במקום לתכנן מבנה רגיל, קונבנציונלי, היינו צריכים לתכנן מבנה מאוד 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 מיוחד בצורת ספירלה, שהקירות שלו הולכות בצורת ספירלה, שחס וחלילה אם יש איזה בולן בזה, אז המבנה לא יקרוס. אז העלויות של המבנה הזה היו כפולות. אוקיי? אז זה עוד דוגמה של פעילויות שהיינו צריכים לעשות. בין היתר, באזור עין בוקק, אנחנו נעבור שם, חוץ מתחנת הסניקה הזאת שעשינו, היינו צריכים להרים על חשבון המועצה את קווי הביוב שהיו במים, זאת אומרת, היו טבולים, היו ישנים וטבולים במים, במים מלוחים. היינו צריכים להרים אותם כמטר, זה עלה סדר גודל של 12 עד 18 מיליון שקל, אם אני לא טועה. הרמנו את כל קווי הביוב באזור עין בוקק וחמי זוהר, ובנינו קווים חדשים למטש החדש שנמצא היום, וזה נעשה בעלות של המועצה, זו הייתה השתתפות של המועצה בנזקים שנגרמו באזור עין בוקק. לכאורה, כאילו המדינה שילמה, אתם זוכרים, דיברו, החלטת ממשלה, משלמים וזה, אבל שלא תטעו, חייבו גם את מועצה אזורית תמר להכניס את ידה לכיס ולהשתתף בעלויות. גם כאן אני אומר לכם, מבחינתי היה לי ויכוח עם המדינה, עם מפעלי ים המלח, דבר דמיוני, אבסורד. אני, רשות מועצה אזורית, צריך לקחת כסף ציבורי, לקחת כסף מהכיס שלנו, מהפיתוח האזורי, ולהשתתף בנזקים שמפעל פרטי עושה? ככה באתי למדינה, תגידי, אתם נורמליים? אתם מקבלים דיווידנדים, נכון? אנחנו מקבלים ארנונה. אבל מה הקשר לארנונה לדיווידנדים? אני, מבחינתי, אם מפעלי ים המלח ייצרו, אם האשלג יעלה מ-$300 ל-$500, והם ירוויחו פי כמה וכמה, אני ממשיך לקבל את אותה ארנונה. אתם, המדינה, מקבלת דיווידנד או תמלוגים הרבה יותר גדולים. אז קחו את הכסף אתם ותשימו, מה זה קשור אליי? אוקיי. טוב, זה עברנו, תחנת שניקה לביוב. פה אנחנו רואים איזה תמצית של נזקי המפעלים, השלכות, תוצאות, המדינה, כן, המדינה נתנה את הזיכיון, ובעצם הנזקים, איפה? כמו שאמרתי, לא בכסייפה, לא בדימונה, איפה הנזקים? הם כאן.
חיסול מטעים, נזקי העתקה לתשתיות, סגירת חוף ועסקים, פגיעה בהשקעות, חיסול פוטנציאל פיתוח, הברחת התיישבות ומשקיעים, גידול בעלויות החזקה, סירוב לביטוח, פגיעה באיכות החיים. דרך אגב, סירוב לביטוח, כן? לפני שבוע התקבלה החלטה של בית משפט לפצות את אדם שנפל לפני כמה שנים, ב-2010 נדמה לי, תראו כמה זמן לקח, כמעט 9 שנים, לפצות אדם שנפל בבולן באזור מועצה אזורית מגילות, מתחת למצוקי דרגות, מתחת למצפה שלם. הבן אדם בא להציל את חברה שלו, שהיא כמעט נפלה, זרק אותה הצידה והוא נפל. והוא היה כמה שבועות בקומה, התאושש וכן הלאה וכן הלאה, ועכשיו הייתה פסיקה, החלטה. המדינה תפצה אותו, וגם מועצה אזורית מגילות מוציאה כסף מהכיס ומפצה אותו. זאת אומרת, ואין לה ביטוח, כי אף חברה לא מוכנה לבטח. עכשיו, זה יכול לקרות גם אצלנו, דרך אגב. זה למזלנו לא קרה. אבל אם חס וחלילה קורה מקרה כזה, אז אנחנו צריכים גם לפצות. זאת אומרת, אין פה ביטוח עדיין, ואף אחד לא מוכן לבטח אותנו. הלאה. טוב, אנחנו כמובן, כמו שאמרתי, הגורם המאזן באזור, אנחנו מועצה שמסתכלת ומתכללת את כל הפעילות שמתקיימת כאן. אתם צריכים להבין שזו מועצה ייחודית, זה לא מועצה רגילה, זה לא רק יישובים, זה לא רק תיירות, זה לא רק תעשייה. וכיוון שיש לנו את כל הדברים האלה ביחד, אנחנו גם צריכים להיות הגורם המאזן בין כל הדברים האלה, בין כל הגורמים האלה, בינם לבין המדינה גם כן, בין תוכניות סטטוטוריות, בין היישובים, בין שמירה על הטבע, בין המשך קיום המפעל התיירותי, בין המשך הפעילות התעשייתית. וכמו שאמרתי, אנחנו כתב ולא קרון. עם כל הדברים האלה. תראו, אנחנו היום הגשנו בקשה להקמה במטמנות אפה מתקן הראשון בארץ, מתקן טרמי ל-waste to energy, שריפה של פסולת והפיכתו לאנרגיה, ולידו מתקן התפלה. לוקחים מים שנמצאים בתת הקרקע מקידוחי אפה שנמצאים קרוב אלינו, מים שמזוהמים, אנחנו מטפילים אותם עם האנרגיה שנוצרת במתקן של שריפת הפסולת, מטפילים את המים ומוכרים אותם למפעלים, מחליפים מים שפירים שהם היום צורכים, וכמובן השריפה של הפסולת והפיכתה לחשמל. גם כאן אנחנו נתקלים בבירוקרטיה שהיא פשוט דמיונית מול המדינה. אחד המתקנים המתקדמים והחשובים ביותר ליצירת אנרגיה ירוקה. מה אנחנו אמרנו פה? אז כמובן אנחנו משרתים, לא, כמו שאמרתי, אנחנו משרתים לא רק את התושבים שלנו ואת הפיתוח החדש, אנחנו משרתים כ2.5 מיליון תיירים שעוברים כאן בשנה. אנחנו מפנים פסולת כמו העיר קריית גת, כן? אמרתי לכם כבר כמה פעמים שאם היו מחלקים את הפסולת לתושבים כמו שמחלקים, אוהבים לחלק את הארנונה, אז כל תושב הוא הזבלן הגדול ביותר בעולם פה. אבל לא ככה דברים, אנחנו בעצם צריכים להימדד על הפעולות שאנחנו עושים. אנחנו מחזיקים 16 חופי רחצה. אין כמעט מועצה שמחזיקה כל כך הרבה חופי רחצה. בלי כמעט, אין. אוקיי? אנחנו היחידים בארץ 364 יום בשנה. אין אצלנו עונה. לא סוגרים את סוכת המציל ואומרים, טוב, נגיע בעונה הבאה. אוקיי, אומרים בחדשות, נפתחה עונת הרחצה. עונת הרחצה אצלנו 364 יום בשנה, כולל חוף דתיים, דרך אגב, שפעיל כל השנה, חוץ מיום כיפור ותשעה באב. שירותי רפואה, אוקיי? שירותי רפואה, המועצה מממנת. אף אחד לא מממן לנו שירותי רפואה. אתם יודעים מה זה להחזיק פה באזור בתי המלון? אני צריך להחזיק רופא, אני מחזיק את מדע, כל הסיפור הזה,
עלויות של כמעט 1,800,000 או 1,800,000 שקל בשנה. כל המספרים האלה אתם תקבלו דרך אגב, בסדר? אגף תיירות, לאחרונה הקמנו מוקד 106, הקמנו יחידת פיקוח באזור בתי המלון, יחידת אבטחה, אינטרנט חופשי. אתם צריכים להבין שאנחנו חלון ראווה לעולם, להחזיק אזור תיירות כזה ברמה הגבוהה ביותר, כדי שאנחנו באמת נוכל להיות אבן שואבת לתיירות מכל העולם, זה עולה כסף. קיבלנו מתנה, אוקיי? גם כשאתה מקבל סוס מתנה צריך להכיל אותו, הוא עולה אחר כך כסף. אז קיבלנו מתנה מהמדינה בפיתוח תשתיות חדשות באזור בתי המלון, חופי רחצה חדשים, טיילת חדשה. עכשיו כל הדברים האלה, כל העלויות של ההחזקה של הדבר הזה, נופל על המועצה האזורית תמר. כל התיקונים, כל החזקת החופים, כל החזקת הטיילת, ניקיון של הטיילת, גינון, אנחנו מחזיקים גינון בסדר גודל באזור הזה כמו עיר בינונית. אז אי אפשר לבוא ולהגיד כל הזמן זה 1,300 תושבים, 1,400 תושבים, זה פשוט לא עובד. כן. טוב, יישובים ראינו, מפוזרים, אנחנו ניסע דרומה ואנחנו נראה את המרחקים, כמה ילדים שלנו נוסעים. פיתוח חדש, רציתם לשמוע על איפה אנחנו נמצאים בפיתוח דמוגרפי. עזר המסע 48 יחידות דיור בשלב א', אנחנו מכרז לשלב ב' של 48 יחידות חדשות, הקמנו גן דו-כיתתי עכשיו, שיפתח באוגוסט, גן דו-כיתתי, יש שם, איך אומרים, הצמיחה המהירה ביותר בהר המסע, גם מבחינת כמות ילדים, זה קורה עכשיו, הרבה משפחות מגיעות, צעירות, תענוג לראות את זה, אנחנו בעצם אלה שעושים את כל הפיתוח, נווה זוהר, שיווקנו 139 יחידות דיור וכבר התחילה הבנייה. יש כרגע בהיתר, כמה? בהיתר סופי בנווה זוהר כ-12 בתים חדשים כבר נמצאים בשלב סופי של היתר וכבר התחילו לבנות. נאות הכיכר, בנינו 20 יחידות להשכרה, אנחנו נראה אותם. גם כאן, דבר ייחודי שאנחנו ביצענו כדי לקלוט, אז החברה הכלכלית שלנו קיבלה אישור ממדינת ישראל לבנות בתים להשכרה, אוקיי? אתם רוצים, איך אומרים, אנחנו ככה מושכים את האנשים, אתה רוצה לבוא לגור כאן, אתה מקבל בית להשכרה במחיר סביר. נקלטת, עברת את תהליך הקליטה, עברה שנה, שנתיים, אתה משלם שכירות, 3 שנים, ופתאום אתה רוצה, איך אומרים, להישאר, אתה רוכש את הבית, אנחנו מחשיבים לך את כל השכירות ששילמת אחורה, ואתה רוכש את הבית, וכך אתה נקלט. בנינו 20 בתים כאלה, וקיבלנו עוד 5 קרווילות מהחטיבה להתיישבות. זה בנינו בשנים האחרונות בנאות הכיכר ועין תמר. עכשיו אנחנו בונים בעין גדי, עשינו סיבוב, ראיתם, לאוגוסט הקרוב יהיו לנו 10 יחידות חדשות בקיבוץ עין גדי לקליטה חדשה, שגם הם כבר דפוסות, ואנחנו בשלבים של הקמה של שכונה חדשה שנקראת שכונת הכדורגל של 50 יחידות דיור חדשות. אתם רואים שגם כאן המועצה לא מקבלת את מלוא הסבסוד מהמדינה, ואנחנו צריכים בעצם להשתתף בתקציבה של המועצה כדי להצליח לקיים כאן צמיחה דמוגרפית. הלאה. טוב, זה עברנו, אמרתי את זה. כמובן שהמפתח לכל הפעילות הענפה הגדולה שאנחנו עושים הוא ודאות תקציבית. אנחנו לא יכולים, מה שנקרא, להתקיים לא רק באי ודאות גיאולוגית ובאי ודאות של תשתיות ובולענים, אלא גם באי ודאות של תקציב. כל שנה ועדה כזאת או ועדה אחרת צריך להיות לזה סוף ולראות שאנחנו בעצם יכולים לייצר בעצמנו שותפויות שבאות מהשטח ולא מוכתבות על ידי הממשלה. הלאה. פה זה השקף האחרון, אנחנו רואים הכנסות עצמיות מול ההכנסות של הממשלה. אנחנו רואים גם את ההשתתפות ממשלה, למה אנחנו נדרשים להוציא הרבה מאוד כסף מתקציבנו, כן?
כי תראו את ההשתתפות של הממשלה אצלנו, תראו. כן, תראו במקומות אחרים. אצלנו 6%, ותראו מבחינת מספרים, מבחינת אחוזים, איך במקומות אחרים. אז בעצם מה יקרה? אם המדינה תחליט, נגיד, או הוועדה תמליץ על לקחת כסף ממפעלי המלח ולהעביר למקומות אחרים, לא בטוח שההשתתפות של המדינה במקומות אחרים תפחת. מצד שני, אצלנו היא תצטרך לתת יותר. הפוך, דוב, ההשתתפות של המדינה תפחת. והמדינה תרוויח, לא... והיישובים, המועצות אחרות לא בטוח ירוויחו. המועצות בטוח לא ירוויחו. ההשתתפות של המדינה תפגע באחוזים. אבל באחוזים לא... לא, אבל, אבל ניתן לך... אחוזים זה מה שאתה... אבל ניתן לך דוגמה, ניתן לך דוגמה, למה... למה ההסכם עם ערבה תיכונה היה הסכם של שירותים, אוקיי? בערבה תיכונה... בדיוק, וזה דרך אגב אושר, זה לא איזה משהו שעשינו בחאווה, כן? זה אושר הדבר הזה. אבל למה זה נעשה? שאנחנו נותנים להם שירותים שהם שווי ערך של כסף, כ1,300,000 שקל, תאר לעצמך, היינו מעבירים להם כסף 1,300,000 שקל, היו מפחיתים להם במענק האיזון 1,300,000, אז הם היו נשארים אותו דבר. בטווח הארוך זה עובד נגדך. למה? כי ההוצאה שלך לנפש דרך, ולא מתחשבת בזה שאתה מוציא את זה. אבל לא מענק. ברור, אני, לגביי, אני מבין, אבל כמובן שאם הדברים ישתנו פה, אז הכל יצטרך להשתנות, אוקיי? אם ישתנה המאזן פה, אז ישתנה מה שאנחנו עושים במישור רותם, וישתנה מה שאנחנו עוברים, מעבירים לדימונה, וישתנה כל העולם. כי אל תראה אותי שעכשיו אני, איך אומרים, אמרתי לך, התבגרתי, אני עכשיו יותר שקט, אבל אל תראה, שלא תטעה בשקט שלי, אני נלחם כמו דוב. אני אלחם עד חורמה בעניין, בעוול הזה, זה לא, שאלתי אותו, אל תיתו. אוקיי? זה עוול שאני לא מסוגל להקל אותו. אז טוב, אז זה השקף האחרון. שאלות? שאלות של הוועדה, שאלות של הקהל. מה שטח גודל המועצה? הגודל של המועצה 1,560,000 דונם. 1,000 דונם, כן. זה בלי, זה השלישית בגודלה במדינת ישראל, זה בלי הסיפוח של השטחים הנוספים שתהפוך אותנו למועצה אולי השנייה בגודלה, אני חושב, נכון? כן, אז עדיין אנחנו נשאר, אם זה עוד 80,000 אז עדיין אנחנו נשאר השלישית בגודלה, כי רמת נגב היא הגדולה ביותר ואחר כך אילות, חבל אילות. ואחר כך אנחנו, גם עם ה-80,000 הנוספים, אז אנחנו נהיה השלישית בגודלה, כמובן שיהיו לנו, הפריסה שלנו משתנה והיא יותר מקשה כמובן על עבודה משותפת. דרך אגב, אנחנו בשיתוף פעולה מאוד טוב עם ערד, אנחנו חושבים שאנחנו צריכים למצוא דרך לשיתוף פעולה הרבה יותר מעמיק, אנחנו היינו רוצים זמן, איך אומרים, לייצר פה דברים חדשים, חשיבה מחוץ לקופסה, לא חשיבה מאוד סכמטית, טוב, בוא ניקח מפה, נעביר לפה, ניקח מפה, נעביר לפה. כמו שאמרתי, צריך לדאוג להגדיל את ההוגה בנגב, ולא לעשות חלוקה מחדש. הסוגיה הבדואית, אני לא מתעלם ממנה, אני לא חושב שהפתרון של הבדואים נמצא במועצה אזורית תמר. אני אומר לכם, זה כמו תעלת הימים, תיזהרו מזה. זה, איך אומרים תעלת הימים, הנה יש תעלת הימים, תעלת הימים, כולם מדברים תעלת הימים, ואין שום תעלה. יש צינור. צינור הזה זה פלסטר לים המלח. זה 20 סנטימטר, על 1.30 מטר שיורד, 20 סנטימטר יביאו. אוקיי? אז זה אותו דבר. אני אומר לכם, זה פלסטר. עכשיו כולם מדברים, וואלה, יש פתרון, יש פתרון. וואו, לקחו מתמר, העבירו להתיישבות הבדואית, וואו, מצאו פתרון. וישכחו מכם בעוד כמה שנים טובות. אני אומר לכם, זה לא הפתרון. הפתרון זה לא לקחת מהשכנים שלכם. הפתרון לייצר, מה שנקרא, להעלות הסוגיה הזאת כמה שיותר גבוה לסדר היום הציבורי, ולפתור את הבעיות של ההתיישבות הבדואית בצורה אחרת. לא לקבל דגים. אתם לא צריכים דגים, אתם צריכים חכות. חכות זה לייצר דבר חדש, זה לייצר שיתופי פעולה
שיתופי פעולה זה לא אומר להעביר כסף מתמר לכסייפה ולערערה. שיתופי פעולה זה לייצר דברים חדשים ולהגדיל את העוגה. ככה צריך לראות את הפתרון של ההתיישבות הבדואית. אתם אחים שלנו. ולאחים לא צריך לתת דגים, צריך לתת חכות. אז אנחנו, אם אין שאלות אז, נוספות, אז אנחנו נמשיך דרומה. אנחנו בדרך, אני אדבר באוטובוס, אנחנו נראה, אנחנו נעצור בנאות הכיכר, נאכל שם קצת ארוחת ערב. ו... לא, אנחנו עד הערב ביחד. ושם נסיים, בסדר? יאללה.